כאן זה ה-first time wizard. ה-first time, תכף נראה איזה הגדרות יש לנו. יש פה אופציה לעלות מ-USB, יש פה אופציה לעלות מה-cloud, ויש אופציה למשוך איזשהו snapshot. האמת, לא ניסיתי אף אחת מהאופציות. תמיד התקנתי מאפס. יש אופציה לגיבוי ושחזור, אבל בשלב יותר מתקדם של ההתקנה. את זה הוא יורש מתהליך ההתקנה שעשינו. השם, אמרתי, הוא מאוד קריטי. עדיף לא לשנות אותו. אפשר לשנות, זה פרוצדורה שצריך להיכנס לכל מיני קבצים בלינוקס. לטובת המעבדה, אני נותן לו את השרת שלנו, שהוא יהיה ה-DNS, 10.8.1.2. אני נותן לו את ה-DNS שלנו ולא של האינטרנט, כי בהמשך הקורס נרצה לחבר את הפיירוול ואת המכונת ניהול ליוזרים שיש בשרת. זאת אומרת שהפיירוול יוכל לראות איזה יוזר ממש עובד על התחנה, ולפי זה לקבוע פוליסי. אם אני נותן לו את גוגל שהוא ה-DNS, אני לא אוכל לראות מי היוזרים שלי. אני אוכל לראות רק אם אני עובד מול היוזרים של הדומיין. אוקיי, אני משאיר כרגע מניואל, אחרי זה אפשר לשנות ל-NTP, פשוט הגטווי שלנו עדיין רץ, כרגע לא יהיה לנו שום אינטרנט עד שנסיים איתו. פה אני קובע אם זה Security Gateway או Management או Multi-Domain. המולטי-דומיין זה סוג של שרת שמאכלס כמה security management בו זמנית בצורה וירטואלית, סוג של VMware של צ'קפוינט למכונות ניהול, זאת אומרת שאפשר להגיע למקום ואין מכונת ניהול, יש מכונה של מכונות ניהול, שזו אופרציה טיפה יותר מורכבת, אבל זה אותו רעיון, יש דשבורד אחד, פותח את כל המכונות ניהול, ואז לוחצים קליק על המכונה שאנחנו רוצים ומתחילים לנהל אותה. למה עשו את זה? בואו נחשוב שאנחנו ספק אינטרנט, ואנחנו מנהלים ללקוחות שלנו את הצ'קפוינטים, אז לכל גטוויים של לקוח א', יש לנו מכונת ניהול של אותו לקוח. ואז הפוליסים לא מתערבבים, ובמקום אחד רואים את כולם. אנחנו בוחרים באופציה הראשונה, זו מכונת ניהול, אז אני מוריד את הגטווי. אפשר לעשות all in one, שיהיה גם גטווי וגם מנג'מנט, זה מפשט את המעבדה. במקומות קטנים באמת, אף אחד לא קונה גם מכונת ניהול, גם פיירוול, שמים הכל באותה קופסה. אני פחות אוהב את זה. היתרון על של ההפרדה הזאת, שיש חלוקה של עומסים, הלוגים, זה דבר מאוד מאוד קריטי. אם קורה משהו ורוצים לבדוק מי נכנס, מה נכנס, אין דרך אחרת לדעת, אין לנו עיניים בקאבל, יש לנו לוגים. הלוגים הם העיניים שלנו, אנחנו יכולים רק לעקוב אחרי הלוגים ולראות מה קרה. ברגע שזו מכונה נפרדת, יש לה דיסק גדול, יש יותר לוגים, תחשבו גם, יש תקלה בגטווי, אז לא צריך לבנות את כל החוקים מחדש, המנג'מנט עדיין עובד, מנג'מנט שהוא וירטואלי, הרבה יותר קל לגבות אותו, עושים סנאפשוט ברמה של הווירטואל משין, חיים הרבה יותר פשוטים. יש מקומות, ראיתי גם בארגונים מאוד גדולים, עדיין נשארו עם all in one, לא ברור למה, פשוט נוחות של התקנה, לוחצים, ממשיכים. כאן אני יכול להגדיר גם אם זו מכונת ניהול משנית או שזה רק לוג סרבר, אנחנו מסתפקים במכונת ניהול אחת פה במעבדה, זהו. אני אוהב להגדיר פה יוזר נפרד, בתהליך ההתקנה הגדרנו סיסמה ליוזר אדמין, והוא אדמין לניהול של המכונה עצמה. פה זה יוזר לניהול של המכונת ניהול, המכונה זה כאילו הלינוקס, הגאיה, וזה של האפליקציה שמנהלת את החוקים. אז יש לנו הפרדה, למה הפרדה טובה? לא כל אחד צריך לדעת מה הסיסמה של הגאיה. באפליקציה בדרך כלל יוצרים יוזרים, אם יש צוות עם כמה אנשים שמגדירים פוליסי, או כמה אנשים שנוגעים במערכת ניהול, יוצרים לכל אחד את היוזר שלו. אז יש מעין הפרדה.